אנחנו צריכים לדעת שכל מה שאנחנו רואים בכלל נמצא גם כן בפרט. זאת אומרת, כל מה שאנחנו רואים על כללות העולם, זה גם נמצא בפרט, זאת אומרת, בכל בן אדם ובן אדם. כדי שאנחנו נוכל קצת להבין את הדברים האלה בפנימיות של דהיינו, איך זה קורה אצלנו, אז ישראל, זה אומר הזוהר, זה נקרא ישר כל. מי שהוא ישר עם השם, זה נקרא ישראל, זה הבחינה של ישראל. שבן אדם, הוא חס ושלום, עושה משהו לא טוב, או מדבר משהו לא טוב, או חושב משהו לא טוב, אז חלקים של הנשמה שלו, שזה ניצוצות של קדושה, שזה אותו דבר כמו הנשמות של עם ישראל, נופל לגלות. זה כל העניין של התקופה הזאת של שובבים שהאריזל מדבר עליו, שזה הזמן שאפשר להעלות את הניצוצות האלה. למה? כמו שעם ישראל היו בגלות ועלו, אז ככה כל אחד יכול להעלות את הניצוצות שלו מאיפה שהם נפלו לשם. כמה שבן אדם הוא נותן יותר כוח לעניין הזה, לעמים, לבחינה של העמים שבתוכו, אז ככה זה הכוח של יכול אחר כך לשלוט עליו. זאת אומרת, שבן אדם עכשיו מקבל איזשהו, לא יודע מה, איזשהו חשק לאיזשהו תאווה מסוימת, שקודם לא היה לו. זאת אומרת, זה לא מתחיל בבת אחת, אלא זה מה זה נבנה. זה מתחיל באיזשהו דיבור או מחשבה או משהו כזה. זה מה שנקרא עבירה גוררת עבירה. כי ברגע שיש איזו עבירה קטנה של דיבור או של מחשבה, שזה מפיל את הניצוץ לשמה, אז אחר כך זה מחזק את אותו קליפה, מחזק את אותו רצון לא טוב, אז אחר כך יכול להיות שזה יכשיל את הבן אדם, ובן אדם יגיע גם לידי מעשה של עבירה חס ושלום. זה איך שאנחנו רואים את זה, אותו דבר מה שהזוהר אומר על כל העולם, אנחנו יכולים לראות את אותו דבר גם כן אצל כל אחד ואחד.